טורים בהערות שוליים. בסרטון הזה אדגים איך עובדים עם הסקריפט. מה שאדגים בסרטון הזה נכון גם לסקריפט נוסף, הערות שוליים ברצף. שני הסקריפטים מאוד אינטואיטיביים ומאוד פשוטים להפעלה. איך עובדים עם הסקריפט? הסקריפט עובד עם הערות סיום. יש להמיר את הערות השוליים במסמך להערות סיום. לאחר מכן, יש למקם את הסמן בעמוד הראשון במסמך וללחוץ על נתק הערות סוף. מיתוק ההערות מטעין את הערות הסיום במסגרת הקטנה שנוצרת בתחתית העמוד. כדי להקל על המעקב, אפשר למרקר את כל ההפניות על ידי לחיצה על מרקר הפניות. לאחר מכן, מתחילים להכניס הערות. יש אפשרות להכניס את ההערות בכל המסמך על ידי לחיצה על הכנס הערות בכל הסיפור. אבל אני פחות ממליץ לעשות את זה, מהסיבה שכמעט תמיד יש שינויים בעימוד שגורמים שאין סינכרון בין ההערות להפניות שבעמוד, מה שצריך לעבוד ידנית או למחוק את כל ההערות עד סוף המסמך ולהכניס אותם שוב. אני ממליץ לעבוד עמוד. לאחר ניתוק ההערות, לוחצים על הכנס הערות בעמוד. להכנסת הערות בעמוד הבא אפשר לעבור ידנית וללחוץ שוב על הכנס הערות בעמוד. ואפשר ללחוץ על הכנס הערות בעמוד הבא. הסקריפט עובר לעמוד הבא ומכניס בו את ההערות הרלוונטיות. להוספת איתור מפריד או כיתוב מעל הערות השוליים, בוחרים את האיתור ולוחצים על הגדר קו מפריד. הקו המפריד מוכנס כאובייקט מעוגן בכל תחילת מסגרת הערות. את מיקום הקו המפריד ניתן להתאים בהגדרות סגנון האובייקט. גם מסגרת ההערות שהסקריפט יוצר מקבלת סגנון אובייקט, אותו ניתן לשנות ולהתאים לפי מה שרוצים, כמו מספר טורים, מיקום וכו'. עכשיו אדגים איך נראים הערות שוליים ברצף. משהו נוסף. כמו בחלק גדול מהסקריפטים שלי, לחיצה כפולה על הקו בראש הסקריפט מחבצת את פאנל הסקריפט. לחיצה כפולה נוספת מגדילה את הפאנל בחזרה.